היי, אני רבית ברעון, אחות מוסמכת ויועצת הנקה. שלום, אני עינת בגלפר, אני יועצת הנקה IBCLC ואני עובדת סוציאלית. היום אנחנו רוצים לדבר איתכם מה קורה שמגיעים הביתה עם התינוק פג, סוף סוף התרגשות, משתחררים הביתה מהפגייה. אז קודם כל, התינוקות יכולים להשתנות, בפגייה זה כזה להעיר אותם הרבה פעמים לאוכל, ויש משהו לוז מדויק ומסודר ורישומי. ובבית התינוק יכול להשתנות, הוא יכול להיות פתאום יותר ערני, להיות ערני בלילה, לאכול פתאום אחרי שעה-שעתיים, שאתם רגילים אפילו להעיר אותו, לקבל את זה כי ככה מתנהג תינוק בעצם שנולד במועד, אז התינוק שלכם גדל ובשל בצורה טבעית ופיזיולוגית. בנוסף, בפגייה הייתם מוקפים בצוות רפואי, אז חשוב גם טיפת חלב. חשוב להקיף את עצמכם. אם בפגייה הייתם מוקפים באנשי צוות שעזרו ומדדו ובדקו וטיפלו, גם בבית להקיף את עצמכם באותו דבר. אם זה טיפת חלב, אם זה מרפאת פגים, אם זה רופאים, אם זה שקילות דחופות, תקיפו את עצמכם, זה ממש חשוב להמשיך את המעקב גם בבית. נכון, ולגבי הנקה, בדרך כלל תינוק שמשתחרר פג הוא יכול להתחיל לנוק, הוא לא יכול לעבור ישר להנקה בדרך כלל, אז אם את מרגישה שאת לא יודעת איך לעבור להנקה ואיך להוריד את הבקבוקים בצורה שהיא תהיה נכונה לתינוק והוא יעלה במשקל, אז גם ליווי של יועצת הנקה מוסמכת בשביל שתעזור לך לעבור את התהליך הזה בצורה נכונה, יכול מאוד לסייע בתהליך הזה, ועזרה מהמשפחה אם אפשר, זה תמיד טוב לסייע לכם בתקופה הראשונית. לגבי שאיבות? לגבי שאיבות אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים עם השאיבות עד שההנקה מתבססת כדי לא לפגוע בתהליך ייצור החלב. נכון, זה חשוב לנו להדגיש את זה כי הרבה פעמים אמהות שמגיעות הביתה חושבות שככה אפשר סוף סוף להוריד את האינטנסיביות של השאיבה. אז אנחנו עדיין ממשיכות עם 8 שאיבות כי התינוק עדיין לא יונק הנקה מלאה וחשוב לשמור על תפוקת החלב, על כל מה שעשיתם לאורך כל הדרך הזאת. אז שיהיה לכם המון בהצלחה. בהצלחה.